GetMine, פלטפורמת ה-B2B הראשונה שנועדה לקריאת מטבעות דיגיטליים, אשר פותחה על ידי קבוצה של יזמים ישראליים. המהנדסים ב-GetMine יצרו פתרון טכנולוגי מקיף הנותן מעטפת שמאפשרת לך לכרות ביטקוין באמצעות ציוד אשר בבעלותך, שנמצא במרכזי נתונים עם עלות חשמל נמוכה במיוחד, שירות מקצועי ותמיכה טכנית זמינה 24 שעות ביממה. איך בדיוק זה עובד? רוכשים את חבילת המערכות לקריאה בין המתקדמות ביותר בעולם. הציוד כבר ממוקם באחד ממרכזי הנתונים של GetMine ומוכן להפעלה. לאחר ההרשמה, שלוקחת פחות מדקה, מתחיל תהליך החיבור, ובתוך כמה שעות אתם כבר קוראים את הזהב הדיגיטלי. במקרים חריגים בלבד, תהליך החיבור לוקח עד יממה אחת. הפלטפורמה GetMine אינה שירות קריאה בענן, אלא מדובר בפתרון טכנולוגי שנוצר על מנת לספק את התנאים הרווחיים והנוחים ביותר לייצור הכנסה רציפה. תהליך הקריאה עצמו ותוצאותיו שקופים לחלוטין, ומאפשר שליטה מלאה על ידי בעל הציוד בכל זמן ובכל מקום. המטבעות שנכרו מגיעים ישירות לארנק האישי שלך שאיתו נרשמת לפלטפורמה. למה זה רווחי? יש לנו יכולת להציע את המחירים התחרותיים ביותר על הציוד והחשמל. החבילה הבסיסית ביותר של הציוד יכולה להרוויח החל $50 ביום כבר מהיום הראשון, והחזר ההשקעה הממוצע הינו עד 12 חודשים. ההכנסה שנוצרת מכמות המטבעות אשר מגיעות כתוצאה מהקריאה מהווה רווח וגם מכסה את כל ההוצאות. יותר מזה, אם תחליטו שלא לבזבז את המטבעות שנכרו, כל התהליך יכול להפוך להשקעה רווחית במיוחד לאורך זמן. ההתקשרות מתבצעת מול חברה ישראלית. עבור כל תשלום המתבצע, בין אם מדובר בתשלום על הציוד או תשלומי חשמל, בעל העסק מקבל את כל המסמכים הפיננסיים ההכרחיים, אשר אותם יוכל להציג לרואי החשבון ולרשויות המס. כמה עולה התחזוקה? במהלך תהליך הקריאה, אתה משלם רק עבור צריכת החשמל, ולכן זה קריטי ומאוד חשוב לנו למקם את מרכזי הנתונים במדינות בהן עלות החשמל נמוכה. קריאת ביטקוין היום מצריכה המון כוח, וכך הוזלת עלויות החשמל מהווה תפקיד מפתח בהעלאת הרווחיות. GetMine מציעה עלות חשמל מהנמוכות בעולם, כ-6 סנט לקילוואט שעה. עד כמה זה אמין? אנחנו מתגאים בזה שהטכנולוגיה החדשנית שפיתחנו מאפשרת בקלות להבטיח זמינות ותפקוד המערכות עד כ-99% מהזמן. כל הציוד מגיע עם אחריות היצרן, וכל מרכזי הנתונים הם מבוטחים ומצוידים באמצעי ניטור מהמתקדמים ביותר. הציוד מבוטח נגד כל הסיכונים. אילו מטבעות קריפטו אתם תכרו? אנחנו עובדים רק עם ביטקוין. מדובר במטבע הקריפטוגרפי הראשון והמבוסס ביותר. הביטקוין נחשב כאמצעי תשלום לגיטימי ונתפס כאפיק השקעה אמין ורווחי. לא יותר מ-13 שנה לאחור בוצעה הרכישה הראשונה באמצעות המטבע. אדם שילם 10,000 ביטקוינים עבור 2 פיצות והמשלוח עד הבית. כיום אנשים משתמשים בביטקוין כדי לקנות רכבי יוקרה, יאכטות ונדל"ן, אחרים בוחרים להחזיק בביטקוין כדי לסדר לעצמם את הפנסיה, וחברות גדולות ממירות את חלקי ההון שלהם לביטקוין. בכל זאת, ולמרות הכל, עולם הקריפטו עדיין נמצא בשלביו הראשונים, ויש עוד המון פוטנציאל לא ממומש. התחילו להשתמש בפתרון המקיף של GetMine עבור העסק שלכם. תייצרו הכנסה נוספת, תצברו ביטקוין, ותוכלו לדאוג לעתיד שלכם ושל ילדיכם. במיוחד לצופים בסרטון זה, אנחנו מאפשרים תקופת ניסיון ללא עלות. היכנסו ל-www.getmine.io, הרשמו לפלטפורמה, ואחד מהנציגים שלנו ייצור איתכם קשר כדי להתחיל בתהליך הקריאה. כל הרווחים מתקופת הניסיון יישארו אצלכם בארנק.